בשבילכם אולי זה קצת חדש, אבל בשבילי זה מין קווסט כזה של כבר 9 שנים. אני 9 שנים כבר מתעסק בעניין היזידי, ותמיד זה היה ישראל, כן בפנים, לא בפנים, איך בפנים. מה שהכניס אותי בכלל לעניין היזידי היה הסיפור היהודי והדמיון שלו לסיפור היזידי, ונורא, מצד אחד זה באמת הנסיבות הכי טובות שיכולות להיות, אבל באיזשהו מקום זה גם טוויסט, קצת אולי אפשר להגיד בסוגריים משמח, אל תצטטו אותי כשזה קורה, ואולי גם יצא מזה משהו טוב. אז דבר ראשון, באמת תודה לכולם, תודה גם למירזה ולאליאס שמצטרפים אלינו. שוקרן ג'זילן לכם يا إخوة على يعني ديما معنا. אני רוצה נעשה משהו ממש קצר, זה גם יהיה קצת בגדר הפעל הטכני, כי אני אתן מלא מידע ואני אעשה את זה בנקודות קטנטנות ומאוד מרוכזות. אני יכול גם להיסחף לדיבורים של שעות על זה, וזה דברים שאותי נורא מעניינים, ואני אראה לפי הפרצופים שלכם עד איזה גבול זה מעניין אתכם. אני אתחיל ככה, דבר ראשון שתמיד אני מתחיל לדבר, אני בדרך כלל נוטה להתחיל לדבר מהאמצע. לדבר על מה שקרה לפני חודש ומה שקרה אולי בעשור האחרון, אבל אני חושב שבכל זאת מגיע לכולנו להגיד כמה מילים על הבסיס. מה זה הדת היזידית הזאת ומי הקהילה היזידית. ואני קצת נרתע, יניב אמר העם היזידי, אנחנו עכשיו באיזשהו, תכף נגיע לזה, על העם היזידי. אבל הדת היזידית, דבר ראשון, כל מה שאני יכול להגיד לכם על הדת היזידית זה שאני לא יודע שום דבר עליה. ואני מבסס את האי-ידיעה שלי על זה שבביקור בגרמניה שהתארחתי אצל מירזה, באו אליי 2 נערים יזידים באיזשהו מפגש ואמרו לי, וחיכו עד שכולם ילכו, כל המבוגרים והזקנים והמכובדים, ובאו אליי ושאלו אותי 2 שאלות שמאוד הכו אותי בתדהמה. תגיד, מותר לנו ללבוש כחול? אגב, אנחנו לובשים פה כחול, אז זה כאילו נורא... כי ההורים שלנו אומרים שאסור, ואנחנו לא באמת, כאילו, זה אמיתי הדבר הזה? ואם אתה יודע את התשובה לזה, אולי אתה יכול להגיד, אנחנו גם יכולים לאכול חסה? כי אנחנו לא באמת יודעים. וזה מין מסורים שהיזידים לא יודעים הרבה על הדת שלהם, זאת האמת. יכול להיות שרובכם היו קצת כועסים עליי שאני אומר את זה בכזאת בוטות, אבל היזידים לא יודעים הרבה על הדת שלהם. וזו אולי הדת, הוא פרובוקציה קטנה, אולי זה הדת הכי אתאיסטית מבין כל הדתות שאנחנו מכירים. זו דת שלמאמין הפשוט אין הרבה תוכן דתי בחייו שהדת מכתיבה לו. הדת הזאת קצת דומה לדת הדרוזית, שיש בה אנשי דת שמבצעים את מצוות הדת, ויש ג'והל, אנשים, ליימן, הדיוטות בענייני דת, שלא עושים כלום, שבעצם נפדים, חובותיהם הדתיות נפדות על ידי אנשי הדת. הדת הזאת, כן חשוב להגיד, היא דת לא מונותאיסטית, היא דת שהמקור שלה הוא זורואסטרי, כנראה, ככל שאנחנו יכולים לבסס בשלב הזה. דת בסגנון של הדתות הפרסיות הקדומות, דת דואליסטית של רע וטוב, אור וחושך, אש ומים וכו' וכו'. הדברים האלה, הדת מחייבת בעצם שמירה על טהרה של היסודות הגשמיים האלה. אני יכול גם פה להיסחף הרבה, אבל זה בגדול, זה דת סינקרטיסטית שמאגדת אליה ואוספת אליה השפעות. במהלך השנים, במאה ה-12, נכנס אליה איש דת מוסלמי, סופי, שעשה ברפורמה גדולה ובעצם הפך את כל הדת למעין מסדר סופי, או כפה עליה איזה מין היררכיה סופית לתוך הדת. וזה פחות או יותר, בתור סקירה בסיסית, כל מה שאני רוצה לתת על הדת הזאת. אפשר לדבר עליה הרבה, יש הרבה מנהגים אקזוטיים, דברים שדומים לנצרות, דברים שדומים לאסלאם, ליהדות, לזורואסטריות, אבל... מאוד מעניין, אבל חשוב היה לי להגיד שהיא סינקרטיסטית, ואם תתעניינו קצת בדת ותראו דברים שהם דומים לכם לאסלאם או דומים ליהדות, אתם תבינו את המקור. זו דת מאוד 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 גמישה. הקהילות היזידיות, ופה תרשו לי להשתמש קצת במפה שמאחורי, אני לא יודע כמה אתם רואים ואם אני אסתובב כמה אתם תוכלו לשמוע אותי, אבל אני אדבר ממש בקצרה על הקהילות היזידיות. הקהילות היזידיות, בשורה של תהליכים היסטוריים, הקהילות היזידיות היו, אולי כדאי להתחיל בזה רוב הכורדים, כמו שאנחנו מכירים אותם היום, שהם מוסלמים, רובם סונים, רוב הכורדים היו במקורם כנראה יזידים. היזידים, גם התנועה הלאומית הכורדית שמחבקת את היזידים בחצי מאה האחרונה,
אומרת להם שהם הכורדים האותנטיים. אז בעצם הפריסה או התפרסות של בני הדת היזידית הייתה בעצם בכל אזור כורדיסטן, שאנחנו יכולים בגדול, אם יראו את אולי, זה אוף, כדאי לעשות און. אם אתם רואים את הסמן של העכבר, אזור כורדיסטן בגדול, ניתן להגיד, הוא קצת יותר גדול ממה שאתם רואים פה, אבל זאת כורדיסטן העיראקית, האזור הזה, קצת קשה לראות, אנחנו בצפון עיראק. הנה זאת עיראק. אנחנו בצפון עיראק, זאת כורדיסטן העיראקית, זאת כורדיסטן טורקית, זאת כורדיסטן הסורית. הקהילות היזידיות היו היסטוריות מפוזרות בכל המרחב. שורה של תהליכים היסטוריים ורדיפות היסטוריות שתכף נדבר על המשמעות שלהם בשיח נקרא לזה הקהילתי, בשיח הזהות היזידי, שורה של רדיפות כאלה שהשפיעו על מקומם של היזידים בכורדיסטן, הביאו את הקהילות האלה להתרכז בכמה מובלעות גדולות באזור צפון עיראק. הראשונה שלהן והמרכזית ביניהן נמצאת באזור שייחן, שאם אתם רואים את העיר מוסול פה, שעלתה לכותרות שלא בטובתה בחודשיים שלושה האחרונים, העיר מוסול שהיום תחת שלטון של המדינה האסלאמית, שייחן נמצאת באזור הזה. העיירה סינג'אר, כבשו אותה, הרגו שם כ-500 איש, והפשמרגה, הצבא החזק ביותר באזור עיראק, כמו שהם נהגו להתהדר בכך, נסוג בלי קרב. וזה פתח את הדרך בעצם לכיבוש של כל אזור סינג'אר, גם מצפון וגם מדרום, דרום בהתחלה, צפון מיד לאחר מכן. כל אנשי אזור סינג'אר מדברים, המספרים קצת משתנים, אבל אנחנו מדברים על איפשהו באזור 80 עד 100,000 איש. כולם, או רובם המכריע, מי שלא נהרג או נשבע על ידי דאעש, על ידי המדינה האסלאמית, ברחו להר. שאתם יכולים לראות פה, כבר ממבט ציפור, ממעוף הציפור, רואים כמה ההר הזה הוא מחורץ ולא ידידותי למבקרים בו. ובעצם במשך כשלושה שבועות היו כמה עשרות אלפי יזידים לכודים על ההר, בנקיקים ובוודיות של ההר הזה, בעיקר בחלק הדרומי, חלקם גם בחלק הצפוני, שבתום שלושת השבועות הראשונים האלה, כבר מההתחלה היה מאמץ כזה, אחרי כשלושה שבועות הצליחו לוחמים של ה-YPG ושל ה-PKK, יחידות של הכורדים, יחידות לוחמים של הכורדים מרוז'אווה, מהאזור הכורדי במזרח, צפון מזרח סוריה, ומ-PKK, ה-PKK זה לוחמים הטורקים, שכבר שמם בטח שמעתם בעבר. היחידות האלה הצליחו לפתוח איזשהו מסדרון, האמריקאים טוענים של סיואן, כנראה שלא היה ולא נברא. מסדרון שמוביל, אתם יכולים לראות פה את שוב את סינג'אר, וזה היה פעם אחרונה שנשתמש במפה. סינג'אר נמצאת ליד הגבול הבינלאומי, העיראקי סורי, מרחק של כ-20 קילומטר, 25 קילומטר, והם פתחו איזשהו מסדרון שאפשר את ההוצאה של הפליטים החוצה אל רוז'אווה, האוטונומיה הכורדית, הלשון הזאת בגדול אם אתם רוצים, ומשם אל זכו, לדוהוק, לארביל ולשאר המקומות בכורדיסטן העיראקית. אני אעבור מהתיאור המאוד קצר הזה, כמה זמן יש לי עוד? 5 קצת... 3 שעה. הסיפור הזה, האירוע הזה של סינג'אר בחודש האחרון, נפל על קרקע מאוד פוריה של, דיברתי קודם על שיח הזהות או השיח הקולקטיבי היזידי הזה. זה היה בעצם הנושא של עבודת המאסטר שלי. שיח שהופך עם השנים בזכות, לא מעט בזכות שני אנשים שיושבים פה, אבל עוד הרבה אחרים בעיראק וגם בפזורה היזידית בגרמניה, הופך לבולט יותר ויותר, שיח בדלני, שאומר, עד היום שכנעו אותנו שאנחנו קורדים, שאתנית אנחנו קורדים ולשונית אנחנו קורדים, וגם לאומית אנחנו קורדים, אבל, ומצד שני גם היו לחצים מדרום, מבגדד, מממשלת הבעת', להגיד לנו שאנחנו בעצם ערבים אומיים. אומיים חוזר חזרה לשם יזיד בן מועאוויה, אותו חליף האומיים מהמאה השמינית. כל אלה שקרים, אנחנו יזידים. יש לנו, אנחנו מדברים את השפה הקורדית, כל כתבי הקודש שלנו הם קורדים, אבל אנחנו יזידים. והדבר הזה חוזר למה שאמרתי קודם, לאותו רצף של רדיפות. מי שרדף בשיח היזידי הזה, השיח היזידי הזה מסביר לעצמו את הרדיפות נגדו, שהן מאוד דומות אגב לרדיפות היהודיות בשיח ההיסטורי היהודי, בחלק מהזהות היהודית. הרדיפות שלנו שמתחילות, נכון, יש נבוכדנצר ויש המן הרשע ויש חמלניצקי והיטלר ועבד אל-נאצר, נכון? זה כזה מין רצף היסטורי, אנשים שבכלל לא היו קרובים אחד לשני ולא הכירו ולא ידעו ולא אותם סיבות ולא אותם טעמים, לא אותם אזורים גיאוגרפיים, רתמנו אותם לאיזה מין רצף אחד, היזידים עשו אותו דבר. ב-1000 שנה האחרונות, אולי גם קצת יותר, מהתקופה הבאסית, 1200 שנה, מתנהל גל או מסע ארוך ומדורג של רדיפות. המבצע של המדינה האסלאמית בסינג'אר
היה הפירמן, או הפוגרום, אם אתם רוצים, מספר 74. יש היסטוריה מדוקדקת של 73 קמפיינים, תקיפות, פוגרומים נגד היזידים ב-1200 השנה האחרונות, וזה מביא אותי בסופו של דבר, ופה באמת קיצרתי ואני מזמין אתכם לקרוא כל מיני דברים שכתבתי, אני לא אוהב לקדם את עצמי ככה, אבל זה, אני חושב שהדבר היחידי שנכתב בעברית על זה, על השיח הבדלני החדש היזידי, זה מוביל אותנו למה שהיזידים היו מדברים עליו, וזה משהו שגם לי חשוב להגיד פה ב-40 שניות בערך שנותרו לי. היזידים הם מדברים על כמה פתרונות לבעיה שלהם. שדבר ראשון, שברקע כל הדברים האלה, המסקנה של היזידים מכל סיפור הפרמנט, מכל סיפור הפוגרומים הנמשכים האלה נגדם, וההבנה ההיסטורית שהקהילה היזידית היא נרדפת על ידי כל שכניה ואחיה, או מי שמציגים עצמם כאחיה. הכורדים נתפסים היום בעיני היזידים כגדולי הרודפים נגד היזידים. כולם שואלים אותי, רגע, אבל בעצם הם בטוחים היום בכורדיסטן העיראקית, כי נותנים להם, זה האחים שלהם, תמיד הציגו את עצמם כאחים שלהם, והם נותנים להם מחסה היום, אז לא. יכול להיות שזה מה שקורה בפועל, למרות שזה לא בדיוק מה שקורה. בתפיסה היזידית העצמית, בתפיסה של תפיסת המציאות היזידית, השהות היום של היזידים בכורדיסטן העיראקית, וזה אתם תשמעו, אני משוכנע משני אורחינו, השהות היום של היזידים בכורדיסטן מסוכנת לא פחות מהשהות של היזידים חשופים לגמרי באזור סינג'אר לדאעש. היזידים היום מרגישים רדופים בכורדיסטן ומרגישים את הסכנה הממשמשת ובאה של הישארותם בכורדיסטן הרבה יותר, או לפחות לא פחות, ממה שהם הרגישו מהגל הזה של דאעש שהיה ברור לכולם שהולך להגיע לאזור סינג'אר. היום כל האזורים היזידים, כל הקהילות היזידיות בכל האזורים שהראיתי לכם, רוסקו לחלוטין, כולן הפכו פליטות, גם באזור סינג'אר, גם באזור שייחן, גם באזור באשיקה, באשיקה ובחזן, שתי העיירות האלה ריקות לחלוטין מאדם. סינג'אר כולה ריקה. כל הקהילות האלה מפוזרות ומרוסקות בכורדיסטן העיראקית, וכורדיסטן העיראקית לא מסייעת להם. כורדיסטן העיראקית לא תומכת בכסף, לא תומכת בסיוע הומניטרית, לא פתחה מחנות פליטים. אם יש מחנות פליטים ומעטים, הם בשוליים והם במימון חיצוני. זה מה שהיזידים מרגישים היום, וזה מוביל אותם לכמה פתרונות אפשריים, ואני מסיים פה. הם מדברים דבר ראשון על פתרון היסטורי וישן שכבר נשמע הרבה בקרב מיעוטים, פתרון שנקרא סהל ניינאווה, מישור נינווה, שזה המשולש פחות או יותר הזה, שנמצא פה, ובו חיו במשך השנים בני מיעוטים בעיראק. הם מבקשים איזשהו פתרון בינלאומי, מטריית הגנה בינלאומית, שתיתן הגנה מרדיפות ומלחצים פוליטיים למיעוטים במישור נינווה. זה פתרון אחד, מכיוון שהסיכוי שמטריה כזאת, מטריית הגנה בינלאומית, תבוא ליזידים או למיעוטים בעיראק בצורה פשוטה היא אפסית ואולי מתחת לכך. זה פתרון שהוא בגדר חלום, אבל הוא לא עתיד להתרחש. הפתרון השני שהוא נשמע בשבועות האחרונים, אולי ניר זה יגיד כמה דברים עליו, זה פתרון של קליטה קולקטיבית של כל היזידים בארמניה. זה פתרון חדש, מעניין מאוד, יצירתי מאוד. יש קהילה גדולה של כ-40 עד 50 אלף יזידים בארמניה, שזוכים לאיזושהי הגנה קולקטיבית בחוקה הארמנית, ומתייחסים אליהם, בוא נגיד, אולי להגיד יפה זה קצת overstating, אבל פחות רע מבכל מקום אחר. הם מתייחסים אליהם לא כל כך רע, וארמניה יכולה ליישב אותם שם, או בחלק מהמקרים גם התקבלו הסכמות ארמניות, וזה פתרון שמדברים עליו עכשיו, הוא יכלול פיצוי מהבנק העולמי וכו', וזה פתרון מעניין. הפתרון הכי מעניין בעיניי, וזה מה שאני מנסה לעשות בחודש האחרון, זה הפתרון שמדברים עליו בישראל. ישראל נתפסת בעיני היזידים כאיזשהו מגדלור של דבר ראשון עם שנרדף וחולק תפיסה היסטורית מאוד דומה, או איזשהו גורל היסטורי מאוד דומה לעם היזידי, נרדף בגין אותן סיבות. וישראל נתפסת כאיזשהו מימוש של אותן רדיפות, אותן 2000 שנות רדיפה, אולי יותר, של יהודים בעולם בגלל דתם ובגלל שונותם, וישראל נתפסת כמקום שאליו, או שבו יכולים להיקלט יזידים. אני לא צריך לספר לכם כמה זה קשה וכמה זה כמעט בלתי נתפס לעשות את זה בישראל של היום, אבל זו תפיסה, היזידים אולי קצת בתמימות, אבל הם באמת מאמינים שישראל זה המקום הטבעי ביותר בשביל יזידים להגיע אליו. ולגבי, כתבתי לעצמי למטה של דברים שאנחנו יכולים לעשות, אבל אני אוותר עליהם ואנחנו נדבר עליהם אחר כך, מה אנחנו יכולים לעשות, ויש הרבה שאנחנו יכולים לעשות, אבל אני חושב שדי לכך. תודה רבה. עוד מעט נעבור לשמוע את אליאס ודוקטור דינאי, וקודם נשמע שיר. מזמין את בועז. בועז הוא חבר תנועת דרור ישראל, מרכב אלם השורר של התנועה, ונשמע את השיר על השחיטה. מוצאי חג הפסח 1903, המון אלים ומוסת יצא לפרוע
בחברי הקהילה היהודית בעיר קישינב, האימפריה הרוסית. 49 יהודים נרצחו, עשרות נשים נאנסו, בתים נבזזו ונשרפו, מה שמוכר לנו בהיסטוריה כפוגרום קישינב, הפוגרום הקטלני הראשון עשרות שנים, אז מה שהפך להיות, הסתבר, אחר כך לפוגרום הפתיחה של המאה ה-20, כל ההרג והמוות שבה. ביאליק ששומע על הפוגרום באודסה, יושב וכותב שיר שזועק אל השמיים. שמיים, בקשו רחמים עליי, אם יש בכם אל, ולאל בכם נתיב, ואני לא מצאתי. התפללו אתם עליי, אני ליבי מת ואינו תפילה בשפתיי, וכבר אוזלת יד אף אין תקווה עוד, עד מתי עד אנה עד מתי. התליין הצוואר קום שחט, ערפני ככלב, לך זרוע עם קרדום, וכל הארץ לי גרדום. ואנחנו המעט, דמי מותר, אך קודקוד ויזנק דם רצח, דם יונק וסב על כותנתך, ולא ימח לנצח. ואם יש צדק יופה מיד, אחים אחרי שמדי מתחת רקיע, הצדק יופיע, יהיה מוגן אחיסו לעד, ברשע עולמים שמיים ימכו, אף אתם לכו, זה דין בחמסכם זה, ודינכם חיו וינקו. והאור אומר נקום, נקמה חזור, נקמה דם ילד קטן, עוד לא ברא שטן, ויקוב אדם את התהום, יקוב אדם התהומות מחשקים, ואכל בחושך וחתר שם כל מוסדות הארץ הנמקים. שמיים, בקשו רחמים עליי. נעביר פה את הפודיום. באיזה זה? Okay, I would ask Elias Kassan to come and tell us I'll say what I know a little bit about you. Elias left Iraq when he was a boy, and he lives in the United States. Lately they have formed an organization called Yazda, and it's dedicated to the protection of the Yazidis. And Mr. Kassam has flown in from the United States, especially for this conference, and we appreciate it and very happy to have him with us.
Please. Thank you. I'm short. First of all, I want to say it's an honor to be here, speaking in Israel from the holy city to the world, so that I can hear the plight of the Yazidis. I want to thank all the organizers, Mr. Yaniv, Idan, Yoav, and Uriel, for having us here, and everybody else that participated in this event. It's an honor to meet Dr. Mirza Dinai. He is himself a survivor of Mount of Sinjar. Most of you may know that he was in a helicopter crash while saving our people. So it's an honor to see him. It's an honor to be here. I want to briefly speak some stories I have heard from back in the mountain from our own people. Also, I want to say that I am not a leader, but a speaker. I came to speak for the Yazidi children who were buried on top of that mountain. They died because there was no water. They died because there was no food. I speak on behalf of those newborn babies that were buried a few minutes after they were born, along with their mother, because there was no medical attention. There was no food, water. This all happened while the world turned a blind eye. I speak for my sisters who are raped, they were captured by ISIS, as Idan mentioned to you when we saw the video. I myself, as an American citizen, I must say I'm very ashamed of the Obama administration. They have not really come up to the plight of the Yazidis. They have not helped the Yazidis. The siege was broken by YPG and other forces from the PKK. I want to tell you a quick story of something my sister told me when she was on top of that mountain. She met a woman that had 2 kids, one disabled, one healthy. She had to make a decision to leave one behind. It is the 21st century. Is this a decision a mother should be faced with? We teach history to our kids about the atrocities, the genocide, all the criminal acts that happened in the past. We teach history so that it does not repeat itself. I think that everybody will agree with me on a humanitarian level. We have failed. We have not taught very well to our children that this should not be happening. The people think that the Yazidis are safe now that they are in northern Iraq, in the region of Kurdistan. I want to mention something to everybody here, and to the world if they're seeing us. There is ISIS and there is Daesh in every society, in every community. Yes, they are a bit far away from killing, from dying. They have some water and food. They are homeless in their own house. And I repeat this, they are homeless in their own house. No walls, no roof, just a floor. And every now and then somebody will pass by and give them some water and food. While we have stayed in this region for 4,000 years, in this century, we are faced with criminals that we cannot defend, we cannot fight, and we cannot defend ourselves. ISIS attacked us on August 3rd, causing atrocities throughout the region. Their main goal was the Yazidi people, because obviously to them we are infidels, we are kafirs. If ISIS is not Islam, then I call on every Muslim to rise up
help us stop this group. I cannot say all Muslims are bad. That is not very true at all. That is not true. We have very decent human beings among every society. It does not matter what religion or ethnicity they come from. But are we going to allow somebody with a terroristic ideology, radical Islamists, come among us and help make us kill each other? Is that what we are teaching our kids today? I myself flew here from the United States hoping that I can wake up the consciousness of the Israelis. Have we forgotten the Holocaust? I hope not. It is the worst tragedy in modern era. I have no history of anything before that that's happened to that scale. We have the Armenian genocide, obviously. But have we forgotten that if we do not stop terror groups, we do not stop evil people, that this will happen? This comes at no surprise. We were under the control of the Iraqi government. We were under the control of the Kurdish government. What happened? Nobody saved the Yazidis. Nobody wanted to fight for us. Is it just because we are not Arabs and Muslims? Is it because we are not Muslims and Kurds? So that's my question to everybody here. Are we going to let humanity die today in our generation? I speak from this room to the whole world, hoping that everybody will hear me. That I myself, right now, I speak as a human being. Forget about who I am, where I come from. Forget about the color of my skin. Forget about my belief. I look at everybody here and I can say that I can shake everybody's hand and call them brothers and sisters. Yet we have ISIS here, very close, knocking on every door, roaming freely through borders, and nothing is being done. So while Mr. Obama is on a golf course or flying, trying to come up with a coalition, did we forget that it did not take them this long to come up with a coalition in Libya, against Libya? It was very quick, and they were able to topple probably one of the toughest dictators in Africa. So why are we still silent? Why is the world still silent? Why is the international community still going to meetings, to meetings, to meetings? Nothing has been done yet. Do we not have oil? Is that the cause? Is it because, so are we allowed to be killed because we do not have oil under our ground? We have no interest to offer to the powerful countries. Maybe that's it. I myself, as an Yazidi, right now, I ask every one of you to please help me to awaken the consciousness of the Israeli government to step in and help our people. And above all, we are all humans. We come from the same tree. Again, thank you so much for having me. I'm very honored to speak at this event. Thank you. Ladies and gentlemen, I thank you very much for this nice invitation, for this nice committee. I think I have nothing to speak about. Idan spoke many things about Yazidism. I know what he spoke, even I didn't understand the Hebrew. And the film spoke about the tragedy of elimination of a small religious ethnic group called Yazidi. Many people didn't hear about them till these events. And Elias spoke about the other side of the call of any Yazidi in this world who want to speak with other
societies to ask for help. I think only two small comments. If you want to speak about genocide, you should come to Israel. You should come to speak with the Jewish people, because I myself, a German citizen, if I speak to one in Germany and tell him there are 3,000 Yazidi people who are killed in Sinjar, they will calculate mathematically and will say, but the reporter of this newspaper or other newspaper who's actually sitting in a 5-star hotel in Erbil, 500 kilometers far away from the events place, and he wrote yesterday in the newspaper there were only 15, and how ISIS with 300 people can kill 3,000 within 24 hours. But here in this country, in front of Jewish people, because you have in your history the baddest massacre in the history of human beings, so you can understand our issue, you can feel in which situation we are. The next thing I want to speak about, ISIS is not a small terroristic group which attacks the human. ISIS is now Islamic State. They are not recognized by UN, but they have no diplomats, but they have hundreds of thousands of fanatic Muslims overall in the world. They are working for us, volunteer for ISIS. We also here, if we post in our Facebook or Twitter sites something about ISIS, we are also working for the media as volunteer for ISIS, because we are publishing something about ISIS, and this is what ISIS wanted. ISIS is not a member in UN, they have no nuclear bomb like Iran, but what they have hundreds of thousands of human bombs. They can change any Muslim in this world. So ISIS is everywhere where the radical fanatic is. I think you are coming today to this place for this very nice meeting. I'm very happy to meet you, all of you, and thank you for your invitation and for your support for Yazidi people. Thanks. Thank you. טוב, אנחנו נאפשר עכשיו קצת שאלות, ואולי הערות או אמירות קצרות. מי שרוצה עוד להוסיף ולשאול שאלה. כן, אמיר. What we're doing now is we're collecting questions or sayings from the crowd, and maybe they'll be forwarded to you. כן, אמיר. אוקיי, נאסוף כמה שאלות וזה, עוד שאלות אולי? הייתי רוצה שאליאס יספר קצת את הסיפור האישי שלו, אולי גם זה קצת יותר פרוטו לסיפור האישי שלהם, איך הוא הגיע לארצות הברית, למה הוא עבר מעיראק לארצות הברית? Okay, Oriel is asking about your personal story, if you would like to... On the Facebook. You find everything about us in Facebook. Let's see if I give you my sites and עוד שאלות? עוד שאלות נוספות? אולי כדאי לשאול אותם אם מה שהאמריקנים מרימים עכשיו זה דבר שיעזור להם. הייתי שואל את דוקטור דינאי. Okay, we have a question from the press. If what is now being organized by Secretary Kerry, is it something that you have any faith in, or do you believe that there's a solution coming from the American direction? And I guess we'll stop. This will be enough questions. This will be our first one. So I think it was a false decision from U.S. administration at the beginning, and now also false decision, because
they don't like to send any soldier there, and they don't ask themselves who will liberate, if they attack or make airstrikes against ISIS, who will take the places there. Which forces on the ground you can trust now? If you cannot trust the Sunni groups who are there, you don't know if they change the side after this region will liberate. So I think it is not enough. The airstrike is very good against ISIS because ISIS afraid from airstrike, but it's not enough. We need international forces to liberate our area, especially for the minorities. Without international support and peacekeeping forces or something like that for Sinjar and other Ninawa Plain areas, the people will not be able to return back. They cannot trust the Iraqi military, cannot trust Peshmerga, who will then liberate the area. Even no ISIS people. The next problem that many Muslims who were living with Yazidis hundreds of years together in peace, they changed the side within 24 hours. And they became a supporter for ISIS. They attacked Yazidis, they raped their women, they took their children and killed their men. So how can you trust these people again and return 300,000 refugees who are living now in Duhok and other area of Kurdistan to return them back or force them back to Iraq? This is to their villages. This is a problem. I think it is not enough what this alliance, what USA with other want to build it with other countries. Right now, who do you trust? You trust the people that actually stood up with ISIS, picked up arms against the Yazidis, against the other minorities with ISIS? And like Dr. Mirza said, ISIS is a country right now. They're not just Al Qaeda. They're a country. They're a well-organized army. They have a base, and they control a vast area of territory from within Syria all the way into to Mosul. So the Yazidis are really stuck in the middle. My answer to your question possibly would be, I'm the Yazidis. I'm the Yazidis that are fighting for themselves. You know, that would be a good solution. But again, how willing are you to arm the Yazidi resistant units? And how can we move? We will. Everything needs to be strategized so that we have logistical help, we have military help, we have military training from all these countries. We will gladly fight these people and take our land back. But as of now, like in one of the videos we saw, I cannot fight people coming at me with a Humvee with just a regular AK-47 in my hand. That's not going to happen. So really, if Israel will want to take the Yazidis in, I'll be more than happy. I'll be the first person to come live here. Yes, sir. Yeah, maybe can you elaborate a bit more about how actual ordinary Yazidis feel about a potential Israeli solution? Well, I have spoken to a lot of Yazidis, and again, you know, everybody has different opinions. Dr. Mirza might have a different opinion than myself as well, but I personally spoken to many Yazidis on the ground, many Yazidis in the United States, some others in Europe. They've all come to a conclusion that the safest place for them in the Middle East is Israel. Why? Because it is a democratic country. And if they can prosper anywhere, it would be Israel. So trust me, I've had people send me videos asking Israel to come for help. But is Israel willing to do that? The Yazidis are calling for Israel to step in. Take us all out of there. Use your ships, your planes, your cargo planes. Take it out of there. We will be ordinary citizens, just like you.
We have our own religion and belief. We do not discriminate against any religion. Yazidis do not discriminate against any religion because Yazidis, just like the Druze, there's no conversion. It's not a missionary type of religion. We will not come knock on your door or try to force you to convert to our religion. That's not going to happen. We are a very peaceful religion, group of people rich in culture and history, and we have lived among Christians and Jews in Iraq. We have well-written histories, well, maybe not written, but good history from our grandparents and our parents of histories of the Jews that fled Iraq. I hope that answered your question. Yoav? Okay. Any more questions? Myself or Dr. Mirza? If I could just ask, have there been any steps taken, any actual political steps taken towards a solution in Israel? Is anyone pushing this sort of idea, or is it just something that floats about in the Yazidi community? It's just floating, and we all know media is a very powerful tool, and we're hoping that if we can rise the awareness here to a certain level, we can help the media cover this and relay it on TV or to the politicians. I'm sure they will hear it. Now, politicians, are they willing to help? I really do not know. I'm very hopeful. But again, our politicians are humans. When will they break this lock of metal around their heart and actually say, okay, I am a human being. They bleed just like us, yet they decide everything for us. Sometimes it's not the right decisions. Sometimes it's necessary decisions, but today I'm very hopeful that we can get to the Israeli politicians to do something with the help of organizations like this one. We had another meeting yesterday sponsored by UPF. So we're hoping that these organizations can open the door for us, that we can get to the politicians. Do you see other solutions other than Israel for long term for the Yazidis? Long term, like Dr. Mirza Denai mentioned, I think the other long-term solution would be a international force. Set up a perimeter corridor around the Yazidi areas. Stay there. But is that possible? It's failing it in Syria. I just want to ask about the civilian there and the problem. My question says, are those people that like Daesh groups, exactly the reality is Iraqi people or they coming from other countries? Both. Yeah, his question is what Daesh consists of, what kind of ethnicity, where do they come from? Yeah. Well, Daesh is a mix from Iraqis to Moroccans, Tunisian, Libyans, Saudi Arabians, Chechnya, China, Argentina, Chile. So you have all these people, and must we not forget that they're from Europe and the United States as well, plus Canada. So they come from everywhere, following this evil ideology of radical Islam, and just killing everybody on their way. And why they start just only in Iraq? Why they didn't start to kill the people in other places? No, they did. They started in Syria. Fighting the Assad regime. Now, there's so much, a bigger picture behind ISIS, political interests and all that. That's not something you want to touch, obviously. But then they crossed borders into Iraq freely. They broke the border. There was no really checkpoints. There was no real fights. They first took over Rabia, and then slowly marched into Mosul, the second biggest population in Iraq. They took it over. They took over one of the biggest military base in Iraq, in northern Iraq. Spiker base. They took that over, and it is full of military equipments that the United States left behind for the Iraqis. I myself, as an American,
I see that the United States, if they knew that wasn't a threat, they should have just bombed that whole area, the base, blow it up, make sure nobody uses it to kill other civilians. So they started from Syria all the way into Iraq, killing everybody that is in their way, especially if they are not Sunnis. And to them, Yazidis and them go to a very, very long history of Sunnis wanting to kill the Yazidis back to 1500s from the Ottoman Empire until now. Any more questions? Yes. Okay. עידן ציין קודם על הקשר עם ארמנים. She asked about the connection with the Armenian people and the Armenian genocide. I can elaborate. I'll just say a little bit, and I'm 100% sure I know better than me. The question wasn't about the genocide, but about Yazidis to be integrated to Armenia right now. The Armenian solution. The Armenian proposal for Armenian immigration. Well, that would be a great idea, but how do we actually get there? We have to cross. The Yazidis have barely crossed into Turkey. They cannot. There's no way that they can cross into Armenia, and we know that Turkey and Armenia have their own problems, and the border is closed, so they cannot make it there financially. They do not have enough food or water to get there. That's the first thing. So I've talked to so many of them. If they can actually make it to Armenia or Georgia, for that fact. And I think we've spoken to some Armenians who have said they are willing to take in Yazidis, even some people in maybe not higher up in the government, but how likely is that true? We don't know. Governor of Karabakh. Yeah, governor of Karabakh. And it's a very unsettled area. So, and that's where the Yazidis are in Armenia, Karabakh. That's where about 50,000 Yazidis reside. It's very hard to take in about 500,000 Yazidis who are displaced within Iraqi Kurdistan. Okay. Thank you. Okay, well, thank you very much for your questions. אפשר עוד הערה קצרה מסכמת אם אתה רוצה? רק מה ששאלו, אני אתייחס בממש קצרה. ממש קצרה. לגבי, נתחיל רגע לפתרון הארמני, אולי נתחיל מהסוף ונלך כאילו להתחלה ולשאלה הראשונה שנשאלה. הפתרון הארמני הוא מעניין ונחמד, אבל הוא לא כל כך ישים, כי הוא ידרוש הרבה תשומות, כמו שבערך להכניס, לפחות לפי הבנתי, להכניס איזשהו כוח בינלאומי שיוכל לסייע, כוח צבאי אני מתכוון, לסייע בשמירה של איזשהו, ליאס קרא לזה מסדרון, מדברים על מישור נינבל, איזשהו אזור מיעוטים בעיראק. זה כמעט, זה לא סביר שזה יקרה, זה סיוע של עשרות מיליארדים לקליטה של יזידים ובניית תשתיות וכולי, בוודאי באזורים מאוד מאוד פרובלמטיים של ארמניה, כמו קרבאח שהסכימה לקלוט אותם. קרבאח, סתם למי שלא יודע, זה מובלעת שמסוכסך בין ארמניה לאזרבייג'אן, וזה באזור מלחמה נוראי, זה פתרון מאוד משונה, הוא מאוד יצירתי ומאוד מעניין, אבל הוא מאוד משונה, והוא כנראה לא יתקיים. זה היה הדבר הראשון, סתם בהערה במאמר מוסגר. הדבר השני שנשאל זה לגבי מה נעשה כבר, ואני מחבר את זה מיד למה אפשר עוד לעשות, ואולי גם יניב ייגע בזה מיד. מה נעשה כבר? אני אישית ניסיתי לפנות, ישבתי עם אנשים, פגשתי יועצים של ראש הממשלה, פגשתי אנשים ממשרד החוץ, דיברתי איתם, שלחתי מיילים, שלחתי מכתבים. יואב שנמצא כאן שלח מכתבים, עבד למאבק בג'נוסייד, ברצח עם, שלח מכתבים, תנועות הנוער שלחו מכתבים, כולנו יודעים לאן המכתבים האלה מגיעים, ישר מחדר הדואר אל המדרסה. וכנ"ל האימיילים ישר אל הספאם, ושיחות הטלפון שלי היו עם אנשים, וגם מפגשים אישיים היו מאוד מאוד, נתקלתי בחומות מאוד מאוד גבוהות של ציניות. וכל זה בגלל, או בעיקר בגלל שאנחנו עושים את זה באופן פרטיזני, באופן עצמאי ובודד. אחת הסיבות שחשבנו שחשוב מאוד והכרחי בשלב הזה להקים איזושהי קואליציה, איזשהו מטה משותף, זה בדיוק כדי להתגבר על הפרטיזניות הזאת, להתגבר על
עידן לבד, יואב לבד, ועד למאבק ברצח עם לבד, לעשות איזשהו מהלך שא' יעלה את הנוכחות ואת הנשמעות הציבורית שלנו, יעלה את הסוגיה הזאת על סדר היום וגם ייתן לנו איזשהו leverage פוליטי כשאנחנו באים לדבר עם פוליטיקאים. אנחנו לא סתם בודדים, אנחנו קבוצה גדולה של אנשים. ואני מקווה שבמפגש הזה זרענו, יש פה 100 איש בערך, זרענו איזה 100 זרעים או 100 ראשי חץ כאלה שאנחנו נוכל להיפרד מכם עוד מעט בסיום האירוע ולשלוח אתכם חזרה לבתים, לדבר עם ההורים שלכם, עם החברים שלכם ועם בני הזוג ובנות הזוג ולהפיץ, to spread the word, להפיץ את ה... talk to your congressman, זה אולי אליאס יכול לעשות. You can do it. We don't have congressmen to talk to. אנחנו גם, בכלל שאלה אם יש עם מי לדבר בכלל, אבל אנחנו בהחלט צריכים כל אחד ואחד מכם ומכן, וצריכים את הקול שלכם, ואנחנו צריכים אתכם בהרבה, יש הרבה מה לעשות, וזה אולי נענה עכשיו קונקרטית לשאלה מה יש לעשות. דבר ראשון, אנחנו מתחילים, האתר שלנו כבר עלה באופן קצת מהוסס, אבל הוא יעלה רשמית היום לאוויר, באופן הרבה פחות מהוסס, ואתם יכולים להיכנס לשם ואתם תראו את הדברים שכבר פרסמנו, ואיזושהי תוכנית כללית שלנו, מה אנחנו רוצים להשיג. תגיד שמעת. נכון, חשוב להגיד. ICHA. ICHY, סליחה, אני לא חזק באנגלית. ICHY, the Israeli Committee for the Health of the Yazidis. איצ'י, אם יגרד לכם. ואתם מוזמנים להיכנס, יש לנו שם עמוד של תרומה בצד. אתם יכולים, או יכולים לא, אבל אני מזמין אתכם לתרום, אני מזמין אתכם בעיקר, פחות חשובה התרומה, אתם הרי ראשי החץ שלנו. חשובה יותר העובדה שתצאו עם זה החוצה. שדברו עם אנשים, תציעו להם את האופציה, אנחנו עומדים בקשר עם ארגוני סיוע, קצת קשה, שיתוף הפעולה עם עיראק הוא כמעט בלתי אפשרי. אבל אנחנו בקשר רצוף וקבוע וחזק מאוד עם ארגונים יזידים, גם בגרמניה, גם בארצות הברית. אנחנו עובדים איתם, הם יהיו, איך נקרא לזה, הצינור אולי, שדרכו נוביל תרומות שנצליח לגייס בארץ. הם צריכים את התרומות שלנו. אני יכול להגיד לכם שארגונים, יש למשל ארגון נוצרי גדול בהולנד, שכל שבוע, ביום ראשון, ביום החופשי, מפרסם מה הם הצליחו לאסוף היום, ומה עשו עם הכסף השבוע במחנות הפליטים בקורדיסטן העיראקי. זה דברים קטנים, אבל זה 1,600 יורו, 2,200 יורו, 5,000 יורו היה פעם אחת, וכל פעם רואים, עם 5,000 יורו שנשמע לכם ממש סכום מצחיק, יכלו לספק לכל מחנה הפליטים חיתולים לילדים. יכלו לספק פורמולות להזנת ילדים. הדברים האלה, they make a difference. ואנחנו יכולים לעשות את השינוי הזה, וזה תלוי בנו, והכסף שנאסוף ילך נטו למקומות האלה. וזה אני יכול להגיד בוודאות גמורה ובביטחון ובשקט. אתם יכולים לכתוב. ניסיתי בזמן האחרון, חוץ מלכתוב בעצמי, ניסיתי לעניין חברים שלי ולכתוב. תכתבו. העיתונים רוצים את זה, העיתונים יפרסמו את זה. חבר שלי פרסם שלשום, בגלובס, מאמר שלא קשור אליי בכלל. קיבל איזה מכתב מארגון ביוסטון, טקסס, ארגון יזידי שרוצה לפעול יחד עם ישראלים, וכתב על זה מאמר, סתם איזה רפלקציה פרטית שלו על החובה המוסרית של ישראל לעזור בשלב הזה. אתם גם יכולים לעשות את זה, והעיתונים יפרסמו את זה. אתם יכולים לשאול אותנו מה אפשר לעשות. אם יש לכם קשרים, אתם אולי יכולים לחבר אותנו לארגונים גדולים, לפוליטיקאים. אתם הרבה יותר יצירתיים מאיתנו, אני משוכנע. אם יש לכם דרך עוד להוציא את זה הלאה, בכל אמצעי, יכול להיות שיש דברים שאנחנו לא חושבים עליהם. אתם מוזמנים, אנחנו פה, אנחנו במיילים, יש טופס של קונטקט, של צור קשר באתר שלנו. אנחנו יותר מקוראים ומזמינים, אנחנו מתחננים שתשלחו אנשים לשם, תציעו לנו כל הצעה, כל דרך לפעול שאתם יכולים לפעול. אני יודע שחלק מהאנשים הציעו לנו לפעול עם ארגונים שעוזרים כבר לפליטים בסוריה, בירדן. זה גם אופציה, אנחנו מאוד נשמח לשמוע על זה. וזהו, זאת קריאה פתוחה בעצם. בואו ניקח את זה מפה. עכשיו יש ארגון, אנחנו ננסה לייצר לו גם איזשהו נפח, והנפח הזה הוא הרבה יהיה הודות לכם. זה מה שהיה לי להגיד, ויניב ייקח את זה מפה. תודה, לפני שאני אסתכל, אני רוצה להעניק מתנה לחברנו, Dr. Dinai and Elias, we wish to give you a small present.
I'll just explain what we gave you. We've given you the book called Alt Neuland. It is the book about Perot Herzl. It's written was published again by the youth movement Hanor Ha'oved V'Halomed, and in 5 languages, in Hebrew, in Arabic, in English, in Russian, and I think I said 5, yes. Amharic, תודה. So we thank you. אני רוצה להקריא הצהרת סיכום של הכנס הזה, ובזה נסכם. אנחנו שולחים מכאן אל בני העם היזידי ואל כל הקבוצות הנרדפות בעיראק ובסוריה את השתתפותנו הכנה בכאבם ואת תפילתנו העמוקה ביותר שיבוא שלום. כאבכם הוא כאבנו. כיהודים, כישראלים וכבני אנוש, אין אנו יכולים לעמוד מנגד בעת שחייו של עם שלם מוטלים על הכף ומרצחים אכזריים מוציאים אל הפועל תוכנית להשמדתו מגדול ועד קטן. אנו, ארגונים, תנועות נוער, חוקרים ופעילים, רואים לעצמנו חובה לפעול ככל יכולתנו למניעת רצח העם היזידי. אנו קוראים לקהילה הבינלאומית לפעול בכל תוקף על מנת למנוע את רצח העם היזידי. לעשות כל מה שצריך בשביל למצוא לעם היזידי מוצא בשלום ובבטחה, פתרון בר קיימא. אנו קוראים למדינת ישראל להתריע בפומבי על רצח העם היזידי, להוקיע מעשה זה, לגנותו, ולעשות ככל שלאל ידה על מנת לסייע לפליטים היזידים ובני שאר המיעוטים שנותרו חסרי אונים בכורדיסטן. אנו קוראים לקהילה הבינלאומית לפעול להעמדה לדין של בני הבליעל, מבצעי רצח העם היזידי ומתכנניו. לא ננוח ולא נשקוט עד שתוסר החרב המתהפכת מעל לראשו של העם היזידי, עד שתשוחררנה הנשים היזידיות שנחטפו ועד שהרוצחים יעמדו לדין. אנחנו איתכם, ואנחנו נסיים את הכינוס הזה בשירת התקווה. זה כאן מתבקש מהמון. This is our anthem. Your example. Yeah, yeah. Your example. Your... תודה רבה.